פעמים אחרי 7 שעות שביתה. בית הדין לעבודה פסק שהמחאה יכולה להימשך שעתיים בלבד, אך לא מעבר לכך. איתנו בעניין הזה פרופסור ערן קוצר, כך מבטאים את שמך? המרכז הרפואי שמיר אסף הרופא, מיד יצטרף אלינו גם פרופסור דוד צנגן מהדסה עין כרם. אבל אני אתחילה אליך. וגם נמצא איתנו אשר אילוביץ', מיד, איפה העלמתם אותו? האבא שנמנע מבנו בין השמונה טיפול רפואי, מה שאני עוברת היום באולפן, זה על מאחורי הקלעים. פרופסור קוצר, למה בעצם? לא שומעים. חברים, לא שומעים. עוד רגע זה יסתדר. טוב, יאללה, קיבלתם זמן בזמן שמארגנים את החבר'ה מימין, את הסאונד. עכשיו את רוצה... לא, עכשיו אפי. אין לי בעיה. כן. לא, אפי על הבריאות יגיד. על הבריאות, יופי. יאללה, תראה, אני מחזיק בידי מכתב של מאות ואלפי דוקטורים ופרופסורים מכל מדינת ישראל. אלפי? לא הגזמת? תיכנסי ל... אני אשלח לך את הלינק. אוקיי. תיכנסי לניק. טוב. ללינק יש שם מעל 1,000 חתימות של רופאים ופרופסורים שהם נגד השביתה של הרופאים. אוקיי. נגד השביתה של הרופאים. מדובר בשביתה פוליטית, עם כל הכבוד לבית הדין. בית הדין טעה, היה אסור להם. לא, שעתיים הם אמרו שמותר להם. גם לא רבע שעה. אוקיי. אסור לערב רפואה בפוליטיקה. בן אדם הוא בן אדם. אותו רופא. תודה. יאללה, אותו רופא. תודה. שובט, אני מעדיף להישאר חולה. לא נשאר לנו זמן. ולא להיות מטופל על ידי אותו רופא. שלום אשר אילוביץ'. שלום, יאללה. מה שלומך? ברוך השם. עורך דין במקצועך, היית עם הבן שלך, בן השמונה, שהוא ילד עם צרכים מיוחדים, בבית החולים שניידר, הבוקר. כן. שנה חיכיתם לתור הזה. כמה חודשים. כמה חודשים טובים. כן. ולא קיבלו אתכם. ולא. יש לנו ילד בשם לוי, גיבור ואלוף. אפשר לראות את התמונה שלו, כן? אפשר לראות את התמונה. אנחנו הסכמנו. הנה, כן. ו? זה לוי ורעייתי. כן. ילד עם תסמולת נדירה, שבמסגרתה אנחנו במעקבים דחופים בבית החולים. חלק מהמעקבים היה צריך להיות היום טיפול ברונכוסקופיה בריאות, שזה טיפול בהרדמה מלאה, שזה כולל הכנה גם פיזית, גם נפשית לילד. אבל לא ניכנס לכל הפרטים היה מאוד שנאת הפרט. אבל צריך להכין את הילד לצום. לניתוח. לבדיקה פולשנית. הגעתם לשניידר? הגענו לשניידר קצת לפני הזמן, כמובן. הגענו לקבלת פנים, לקבלה של המזכירות. אמרו לנו, יש שביתה, אין טיפול. אמרנו להם, אוקיי, מה עושים? למה לא הודיעו לפחות? כאילו, תכינו, באנו מרחוק, אנחנו לא גרים בפתח תקווה. גרים... מה אמרו לכם? אמרו לנו, זו ההנחיה שניתנה, לא להתקשר גם להורים ולא להודיע להם. וואו, מעניין. מעניין. המקרה שלך עלה בבית הדין לעבודה, ובהסתדרות טענו שזה שקר ולא היה ולא נברא. נכון. אנחנו היינו מאוד נסערים ובצדק, והלכנו גם למזכירות של עוד מקום בבית החולים, וכולם אמרו את אותה תשובה, שביקשו מהם לא להודיע להורים. יצר איתי קשר אחד הכתבים לענייני בריאות, יאיר קראוס, וביקש ממני את הפרטים, ודיברתי איתו. ושהוא העלה את הנושא הזה בפני השר ארבל בבית הדין לעבודה, אז התגובה של ההסתדרות הרפואית הייתה שזה שקר, ושזה לא היה, ולא מכירים את המקרה. וזו הסיבה שבאתי לפה גם. כי זה לא היה שקר. וזה פשוט שערוריה. ברור שזה לא היה שקר. תגובת בית החולים שניידר, אנחנו מצרים, אנחנו מצרים על הפגיעה במשפחה, וביתר מטופלנו נעשה כל מאמץ על מנת לתאם תורים חלופים בהקדם האפשרי. מרכז שניידר לרפואת ילדים פועל בהתאם להנחיות הר"י, אותו ארגון לרופא. זאת אומרת שזה לא היה פייק כמובן, שניידר בדק, ביקשנו תגובה בשעה מוקדמת. לא, אבל יש תוספת תגובה שלהם שהם מאשרים את מה שהוא אומר בעצם. לא, ברור. שהם לא הספיקו להודיע להורים. נו, ברור, בגלל זה אנחנו מכירים את התגובה. אבל יום לפני התקשרנו, יום שני התקשרנו, ואמרו לנו, יש תור. והם יודעים לשלוח אס-אמסים שאין תור. נכון. הם יודעים תור מאוד יצור. משפט אחד, רק סליחה, איילה. יש לנו 4 דקות לכל האירוע, משפט לסיום. יש לי הערכה עצומה לרופאים ולכל הצוות. אנחנו שם מעל 6 שנים בבית החולים. הרופאים מדהימים והאחיות מדהימות והצוות הרפואי מדהים. יפה שאמרת. משהו למעלה שם היה לא בסדר. מאוד לא בסדר, וזה לא משנה אם אתה בעד הרפורמה או נגד הרפורמה, וזה לא משנה אם אתה חרדי או דתי או ערבי, זה בכלל לא משנה. קודם כל תהיו בני אדם. הייתי רק מוסיף בהקשר שלך. תודה, אין לנו זמן. חבל שהם לא עשו את השביתה בחשבון זמן הקליניקה הפרטית שלהם, ולא על חשבון זה שמעתי. חברים, יש לי 4 דקות לשני פרופסורים מכובדים שהזמנתי, פרופסור ערן קוצר. מה שנאמר? מהמרכז הרפואי שמיר אסף הרופא, וגם פרופסור דוד צנגן מהדסה עין כרם.
אתה בעד, שמעת פרופסור קוצר את הדברים פה של... אני שמעתי, אני רוצה להגיב אם אפשר. בוודאי. קודם כל, אני לא עובד במרכז שניידר, ואני לא יודע בדיוק מה קרה שם. אני רוצה להסביר שכשאנחנו כרופאים, יש לנו אחריות לא רק על המקצוע שלנו כרופאים, אלא גם על בריאות של האנשים ובריאות הציבור. ואני חושב שהשביתה הזאת הייתה צעד קטן שכואב כדי למנוע כאבים הרבה יותר גדולים והרבה יותר קשים שיגרמו מהביטול של עילת הסבירות. אוקיי. אני מצר על מה שקרה לילד, אני רופא ילדים במקצועי. אנחנו, ההסתדרות הרפואית הנחתה את בתי החולים לעשות כל מאמץ לסדר תורים חדשים לאנשים שהתורים שלהם נדחו בשבוע, שבועיים הקרובים. טוב, אבל אין תורים בשמיים, אז זה יגרום לתקיעה כמובן. נכון, אין תורים בשמיים, אבל זה... רגע, יש לנו ממש, זה הזמן שלנו ממש משפח. לא, אני רק רוצה להבהיר שהמטרה שלנו היא לא לפגוע בחולים, אלא להגן על ציבור החולים בישראל. גם רופאים, גם רופאים. פרופסור צנגן, חבר'ה, תראי, אני רוצה להגיד ככה. לא להפריע, לא להפריע. יש אמנה בין רופאים לחולים. אנחנו מטפלים בחולים, ואנחנו לא פריבילגים, ואין לנו שום אפשרות לשבות. החולה מאמין בנו, וכשהחולה מאמין בנו, אנחנו צריכים לתת שירות. לא בשביל איזשהו סיפור שיבנו איזה פסיכיאטר בעוד 7 שנים, אז עכשיו אתה מונע מילד כזה, מהילד שלו טיפול. איך נשמע דבר כזה? מי שמוביל את ההסתדרות הרפואית, לצערי, זה מיעוט מיליטנטי וקיצוני, זה ממש לא מאות, 80% מהרופאים הצביעו בעד מתוך 3,000, מתוך 3,000 שיש 50,000 רופאים, אז 80% רגע, 50,000 רופאים בישראל יש? וכמה הצביעו בעד? הצביעו 3,000 או 4,000 על ניסוח של מכתב שאנחנו בעד טיפול לכל אחד, אז באמת, מתוכם 80% או 89% זה הצבעה סורית. אבל בואו לא נדבר על הצבעה של הרופאים. נגמר לנו הזמן ממש ב-10 שניות. אני רק חייב להגיד את זה. אחד מיושבי ראש, so called החלוקים הלבונים, זה לא החלוקים, זה חלוקים לבנים, כתב פוסט והוא מוביל את המחאה הזאת של הרופאים, שהוא כתב דבר כזה, זה לא עימות בין ימין לשמאל, זה עימות בין ערכים להיעדר ערכים, כן. בין איכות לזוהמה מנטלית. זה מה שכותב אוקיי. יושב ראש איגוד רופאים. אוקיי. אני נבוך מזה. תודה, פרופסור צנגן. צר לי. פרופסור קוצר, תודה רבה. נגמר לנו הזמן, חברים. נגמר לנו הזמן. תודה רבה. רפואה שלמה לילד שלך. אנחנו...